קרן, אנחנו רואים שיש מגמות מאוד ברורות בנושא הערוצים. נושא הערוצים מתפתח למה שאנחנו קוראים קרוס צ'אנל, שזה רב ערוציות. נושא של המובייל מתפתח, רשתות חברתיות. אנחנו רואים שגם יש התמקדות מאוד מאוד גדולה במערכות הליבה, שדרוג מערכות הליבה וצמצום הסיכונים התפעולים, כל הדברים האלה ביחד, בעצם יוצרים תמהיל שהמגמה בבנקאות היום היא לתת ערך מוסף יותר טוב ללקוח, ובאותו אופן גם לצמצם את העליות ואת הסיכונים שיש בבנקים. בהחלט, אנחנו רואים שבשנתיים האחרונות בכל הבנקים בארץ יש התפתחות בנושא הזה, ואנחנו די מובילים במדינת ישראל בעולם הערוצים, גם בנושא של המובייל, השילוב של הערוצים עם יכולות מערכות הליבה הן מאוד מאוד טובות. אנחנו גם עשינו ניתוח בגרטנר לגבי מה שקורה בשוק בארץ, ואנחנו די מאוד, מאוד מתקדמים בנושא הזה. אני חושב שסגרנו פערים מאוד מאוד משמעותיים בשלוש שנים האחרונות, ובהחלט אנחנו על המפה. אני חושב שתהיה העמקה בנושא הערוצים, תהיה גם העמקה בנושא הרשתות החברתיות, הנושא של BI, Information Management, וכל הנושא של שדרוג חוויית הלקוח נמצא גם על השולחן, וכמובן כל הנושא של Lean Banking וצמצום הוצאות התפעול והסיכונים, בהחלט בהקשר של באזל 3, יקבל תנופה מאוד מאוד חשובה בחצי שנה הקרובה. בנק לאומי עבר מהשלב של המולטי-צ'אנל, שבו לתת בכל ערוץ את השירות כשהוא מתחיל ונגמר התהליך בתוך אותו ערוץ, לשירותים שהם מתחילים בערוץ אחד וממשיכים בערוץ אחר. כך למשל יש לנו שירות שנקרא מזומן ב-SMS, שבו אתה יכול להתחיל את השירות בערוץ האינטרנט או האייפון או עמדת קהל. השירות ממשיך דרך ערוץ הסלולרי ומסתיים באדם שמושך את הכסף מכספומט ללא כרטיס. אני חושב שתחום המובייל הוא תחום שיוביל את השוק הפיננסי. אנחנו רואים שינוי מאוד גדול בתעשייה הפיננסית מבחינת הבשלות שלה לשוק המובייל, לאפליקציות מובייל ולדברים החדשים שעושים בעולם המובילי. ריל קומרס מביאה מוצר חדש שקוראים לו וורקלייט, שהוא בעצם פלטפורמה לניהול כל תחום המובייל בארגון. אני חושב שארגונים שהם מוטי IT, כמו ארגונים הפיננסיים, ילכו לכיוון הזה של לנהל את כל תחום האפליקציות המוביל שלהם בפלטפורמה אחת מאוחדת, במקום לנהל אפליקציות נפרדות עבור כל תחום עד היום. אנחנו רואים מענות גדולה לנושא הזה של מעבר בין ניהול של אפליקציות בודדות לכיוון של פלטפורמה. יש הרבה התעניינות. עכשיו מתחילות המחירות הראשונות, כלומר התחום הזה מבשיל עכשיו. ועולם האפליקציות מוביל שהיה מאוד מאוד בוסר עד עכשיו, בעצם מגיע לבשלות שלו ומן הסתם עובר לתחום הפלטפורמות.